סימן תוף ריש פי חץ סעיף א', כרוכים המוקופים חוימו ממויסי או ישוע בינון אפילו אינם מוקפים עכשיו קורין בתסבוב. חזל חילקו את חג הפורים לשני ימים, פרוזים בי"ד מוקופים בתסבוב. המשנה ברורה מסביר שהטעם לכך הוא מפני שהנס גם הוא היה במשך יומיים. היהודים בכל מוקוים נלחמו בי"ג ונחו בי"ד. בשושן שהייתה מוקפת חומה באותה העת, נלחמו גם בי"ד ונחו בתסבוב. אז לכן גם לדוירויס חילקו חזל את ימי הפורים לשני ימים, פרוזים בי"ד מוקופים בתסבוב. אבל יש כאן משהו לא מובן. השולחן ערוך אומר מה נחשב למוקף חוימו, מה שהיה מוקף חוימו ממויסי או ישוע בן נון. לכאורה, מה זה קשור לישוע בן נון? יותר מתאים שזה יהיה תלוי בעיר שהייתה מוקפת חומה בימי אחשוורוש, כמו בשושן. עיר שהייתה מוקפת חומה בימי אחשוורוש כמו שושן, היא תחשב למוקפת חומה, אבל מה זה קשור למויסי או ישוע בן נון? המשנה ברורה מסביר שמכיוון שבאותה העת ארץ ישראל הייתה חריבה, אם יתלו את הכבוד בשושן, יש בזה פחיתות כבוד לארץ ישראל, שהיא הייתה חריבה. לכן תקנו חז"ל שיהיה תלוי במוקפת חומה במויסי או ישוע בן נון. לא באותו זמן, כי באותו זמן ארץ ישראל הייתה חריבה, אלא הדבר תלוי בעיר שהייתה מוקפת חומה במות יהושע בן נון. נתחיל שוב. כרוכים המוקפים חוימו ממויסי או ישוע בן נון, אפילו אינם מוקפים עכשיו, קורים בתסבוב, אפילו אם הם בחול, ואפילו אם אין בהם 10 בטלנים, פירוש בטלים ממלאכתם ועוסקים בצורכי ציבור. גם אם אין באותה העיר 10 בטלנים ממלאכתם שעוסקים בצורכי ציבור, המשנה ברורה מסביר שהכוונה לאנשים שהם קבועים תמיד להשכים ולהעריב בבית כנסת להתפלל, גם אם אין באותה העיר 10 בטלנים, הדין הוא שיש לאותה עיר דין של עיר מוקפס חוימו לקרוא בתסבוב. המשנה ברורה מביא שיש באמת ראשונים שחולקים וסוברים שאם אין באותה עיר 10 בטלנים לא קוראים שם בתסבוב. נמשיך הלאה, תנאי נוסף, והוא שהוקף ואחר כך ישב, או שישב תחילה על דת להקיפו אחר כך. להפוק כשנודע שישב תחילה על דת שלא להקיפו, אבל מסתומה הוקפה ולבסוף ישבה. כלומר, מתי העיר נחשבת לעיר שמוקפת חומה לקרוב בתסבוב? רק כאשר היקף החומה קדם לעיר. אבל כאשר עיר קדמה לחומה, הדין הוא שהיא לא נחשבת לעיר שמוקפת חומה. אבל בסתומה, אדם מגיע לעיר, הוא רואה עיר וגם חומה, הוא לא יודע האם החומה קדמה לעיר ואז היא נחשבת למוקפת חומה, או שהעיר קדמה לחומה ואז היא נחשבת כעיר שאינה מוקפת חומה. בסתומה, כאשר לא יודעים אם ההיקף קדם לעיר והיא נחשבת למוקפת חומה, או שהעיר קדמה להיקף והיא לא נחשבת למוקפת חומה, אומרים שמסתומה החומה קדמה ולבסוף ישבה. נקרא את המשנה ברורה ספקות נ', המוקופויס חוימו ממויסי או ישוע בן נון. אומר המשנה ברורה, מה הדגשה ממויסי או ישוע בן נון? כי בזמן מרדכי, בעת הנס, המשנה ברורה מסביר כאן למה בכלל חילקו את פורים ליומיים. כי בזמן מרדכי, בעת הנס, כסיב שהיהודים שבכל מקום נלחמו ביום י"ג ונחו ביום י"ד, ועשו את י"ד משתה ושמחה. ובשושן שהייתה מוקפת חומה ניתן ליהודים להילחם עם העקום גם ביום י"ד, ולא עשו אותו יום טב עד תסבוב. וכיוון שבאותו זמן נחלקו לשני ימים, לכן כשקבע מרדכי ואסתר בהסכמת אנשי כנסת הגדולה לקבוע פורים לדורות, גם כן חילקו אותו לשני ימים. והיה ראוי לתקן שבכל עיר שהיא מוקפת חומה כמו שושן, יהיה דומה לשושן לעשות בתסבוב, והיה ראוי לתלות הכבוד בשושן, ולתקן שכל עיר שמוקפת חומה מימות אחשוורוש יקראו בתסבוב. מה פתאום הגיעו עד יהושע בן נון? מסביר המשנה ברורה, כיוון שארץ ישראל הייתה חריבה באותה עת, ויהיה לפי זה עיירות מוקפות בחוץ לארץ חשובות מהם,
על כן תקנו לכבוד ארץ ישראל, שכל עיר שמוקפת ממות יהושע בינון יקראו בתסבוב, אף על פי שהן מוקפות עכשיו. והשאר ביהודה לבד שושן, שושן יש לה דין שונה, אף על פי שאינה מוקפת חומה ממות יהושע בינון, אפילו אוכי קוראים בתתוו, משום שבו נעשה הנס. שושן זאת העיר היחידה שאף על פי שהיא לא הייתה מוקפת חומה ממות יהושע בינון, מכיוון שבה נעשה הנס ואז היא הייתה מוקפת חומה, קוראים בה בתסבוב. לא כיוון שאז היא הייתה מוקפת חומה, כיוון שבה נעשה הנס בתסבוב, לכן קוראים בה בתסבוב. ואפילו אין בהם עשרה בטלנים, גם אם אין בהם עשרה בטלנים, היא נחשבת לעיר שמוקפת חומה לקרוא בבית הסבוב. מביא המשנבור שבאמת יש מהראשונים שחולקים על זה וסוברים שבקרח המוקף חומה, אם אין בה עכשיו עשרה בטלנים, קוראים בה ביו דלת. ביד אפרים מצדד יש לחוש לשיטתם לקרוא גם ביו דלת. מה זה נקרא בטלנים? בטלנים, פירוש בטלנים ממלכתם ועוסקים בצורכי ציבור. מביא המשנבור למה הכוונה? פירוש בבית הכנסת. כן, איסה בעדי בגימורה. והיון שם בפירוש רשי, שמה הכוונה בבית הכנסת? דהיינו שהם קבועים תמיד להשכים ולהעריב בבית הכנסת להתפלל. להפוקה, כשנודע שישב תחילה על דעת שלא להקיפו. כלומר, יש תנאי, מתי העיר נחשבת למוקפת חומה? רק כאשר ישב ולבסוף הוא קף. אבל אם הוא קף ולבסוף ישב, רק כאשר הוא קף ולבסוף ישב, אבל אם ישב ולבסוף הוא קף, היא לא נחשבת למוקפת חומה. אבל מסתומה אמרינן, אומר המשנבור בספקות נדלת, שישב על דעת להקיפה אחר כך, שכן דעת רוב המדינות המוקפות חומה, ואפילו אם אין מקיפים אותה מההתחלה, כל פונים מיישבים אותה על דעת להקיפה אחר כך. אז לכן אדם מגיע לעיר, הוא רואה אותה שהיא מוקפת חומה, הוא לא צריך לחשוש שמה העיר ישבה ואחר כך הוקפה, אלא הוא יכול להניח שהיא הוקפה ואחר כך ישבה, או לחילופין שהיא התיישבה על דעת להקיפה, שאז גם היא נחשבת כמו מוקפת חומה. נמשיך הלאה לסעיף ב', וכן הכפרים הנראים עמהם אפילו אינם סמוכים כגון שהם בער, או שסמוכים להם אפילו אינם נראים עמהם כגון שהם בעמק, הדין הוא שהם נחשבים כמו העיר שמוקפת חומה, ובלבד שלא יהיו רחוקים יותר ממיל. כלומר, ישנם שתי אפשרויות לכפרים להיחשב כמו הכרוכים. האופן הראשון, על ידי שהם נראים, האופן השני, על ידי שהם סמוכים. יכול להיות סמוכים ולא נראים, כגון שהם בעמק, כמו שכתוב בשולחון ערוך. אבל רק עד מיל. מבואר בשער הציון צפקות דלת שההגבלה של מיל זה הולך רק על סמוך, לא על נראה. אבל בנירה זה נחשב לקרח, כפר כזה שהוא נירה את הקרח, הוא נחשב כמו הקרח, אפילו אם זה יותר ממיל. אבל מביא השער הציון בשם מרן, בשם יש אומרים, שכפר כזה שהוא נירה ביותר ממיל, מתי הוא נחשב כמו הקרח? רק כאשר הוא משתתף בעניונוב עם העיר. רק כאשר הוא משתתף בעניינו ועם העיר, אז הוא נחשב כמו העיר. אבל המשנבור מביא בכלל שיש אוימים שאפילו בנירה זה דווקא עד מיל. נמשיך עד את השולחון ערוך, ובשושן אף על פי שאינה מוקפת חומה ממות יהושע, בכל זאת קוראים בתסבוב, הועיל ונעשה בו הנס. אומר המשנבור ספקות נה הכפרים, על מה זה הולך? זה הולך על מה שכתוב בשולחון נורך, וכן הכפרים הנראים עמהם, הדין הוא שדינם כמו הקרחים, והוא הדין הירוק, ובלבד שלא יהיו יותר ממיל. פה יש מחלוקת, האם זה הולך על סומוך, או שזה הולך גם על נירה. אומר המשנבור הזה, כו יד סומך לי, דהיינו שהיה סמוך, אבל נראה, אפילו רחוק יותר ממיל, אבי כקרח, אבל זה כמו שהשער הציון אומר, דווקא כאשר משתתף בעניונוב. ויש אומרים, דבנירה גם כן אינו נחשב לקרח, אלא אם כן, שאינו רחוק יותר ממיל. הועיל ונעשה בו הנס, שושן, הועיל ונעשה בו הנס, אז אף על פי שאינה מוקפת חומה ממות יהושע בינון, קוראים בבית הסבוב. אומר המשנבורה שהם נחו בית הסבוב כדכסיב בקרוא. יש כאן נידון בביור הלוך, מה הדין קרח של אקום שאין בו ישראל כלל?
אז המשנבור אומר, רבי יורלוכה אומר, שישראל שנכנס לקרח זה בפורים קורא בתסבוב. עוד כתוב כאן רבי יורלוכה, אם בקרח קראו ביודלד ותסבוב מספק, אז הכפרים הנראים וסמוכים קוראים ביודלד. כלומר, אין כזה דבר סומוך ונראה למוקי מסופק. נמשיך הלאה לסעיף ג', כפרים ועיירות גדולות וכרכים שאינם מוקפים וחומה ממות ישוע בינון קוראים ביודלד. אומר המשנה ברורה בסעיף קוט מחס, מי שדינו לקרוא בתתוו אינו יכול לקרוא ולפתור לבני יודלד ביודלד, וכן להפך, כיוון שאינו מחויב עתה בדבר. הפיבוגודים כתב די בדיעבד די בן קרח קרא לבן יודלד ביודלד, יצא. אולי הסיבה היא כיוון שרוב העולם הקריאה שלהם ביודלת, אז לכן בן קרח שקרא ביודלת גם בדינו שיצא ידי חובה. נמשיך הלאה לסעיף ד', קרח שהוא ספק אם הוא כף פימי יהושע עם לב קוראים ביודלת ובתתוו ובלילהון, ולא יברך, כי אם ביודלת שהוא זמן קריאה לרוב העולם, קרח כזה שהוא מסופק, האם קרח שאנחנו מסתפקים עליו, האם הוא כף חומה ממות יהושע בינון או לא, הדינו שקוראים מספק בשני הימים, י' ד' ותסבוב ובלילה שלהם, אבל לא יברך רק בי' ד', למה? כיוון שהוא זמן קריא אל הרוי ואוי לו, אז רק אז מברכים. אומר המשנה ברורה בטבריה, צריך לקרוא לו בי' ד' ותסבוב שספק אם הים חשוב כחומה. ובמדינות אלו בקרחים המוקפים חומה, אין להסתפק שם המוקפים ממות יהושע בינון לפי שהם מצפון ורחוקים מארץ ישראל, וידוע שלא היו מיושבים בזמן יהושע. קוראים בי"ד ותתבוב במקומות המסופקים ונוהגים שמחה ומתנות לאביונים בשניהם, ולא יברך, לא יברך אלא בי"ד, שהברכה אפילו במצווה של תורה מדרבונון, ואם כן בדבר שהוא ספק לעניין הברכה וספק דרבונון, וכל שכן בזה שהוא מצווה של דבריהם לכול העלמא אין צריך ברכה. ומה שמברך בי"ד משום זה ביום י"ד בזמן קריאה לרוב העולם, ורוצה לא אמר, אפילו מוקף חומה שידומת את וו, אם קרה ביום יהודה להידצה בדיעבד ולא אבי ברוך הלבטו. כלומר, מה שהמקומות המסופקים יברכו ביהודה לד, משום שאפילו אם מוקף חומה שידומת את סבוב, אבל בכל זאת גם קרח שקרה ביהודה לד יצא ידי חובה.